יכול להיות שכל דבר בבריאה, רבותיי, בקור מתרחב. בקור מתכווץ ובחום מתרחב, ואילו המים זה הדבר היחידי שבקור במקום להתכווץ הוא מתפשט. איך זה יכול להיות? כי אם זה לא היה קורה, רבותיי, כל העולם שלנו היה מת. אין להם שום היגיון לזה, הם לא יכולים להסביר לך את זה למה. איך זה בכל מקום יש חמצן שאתה נושם אותו? איך זה יכול להיות? למה בכל מקום יש חמצן? תראו מה כותב בחובת הלבבות, מביא על הרעיון. תראו איזה חשיבה, איזה יופי. כסף וזהב. זהב, אבנים טובות, מרגליות. מוצאים ברחובות על הרצפה? לא. איפה זה? מכרה ולכרות. זה צריך לרדוף אחרי זה. מתבקשנה ככסף וכמטמונים. זה צריך... כי זה הדבר שהאדם הכי פחות צריך אותו. אז הוא יחביא אותו. מים? יותר מצוי. כי זה חיי האדם, חיי בעלי החיים. אוכל? יותר מצוי. מים יותר מצוי מאוכל? אחרי זה אוכל. כי בלי מים פחות אפשר לחיות. ואחרון חביב, אוויר, שכל כך צריכים אותו, יש אותו בכל מקום. למה כשאנחנו לא עשה שיש אוויר רק על הגגות, והיית רואה את כולם רצים? מה? אני אדבר לכם איך היינו נראים. איך? מה, יש פה אוויר? מה, יש אוויר? החוצה יש אוויר. מי אמר שיש אוויר? מאיפה זה הגיע? מי הלך ותיחם את החמצן לרמה של בול? אתם יודעים שאם היה יותר טיפה אוויר, חמצן באוויר, קצת יותר, ברמה יותר גבוהה, אם היית מדליק גפרור, כל הגלובוס היה נדלק. חמצן זה דליק. מים, מימן זה גם דליק. פלא, אחד הפלאות, מים מכבים אש. מימן זה אחד הפצצות. זה דבר שדליק. רק הרמה שלו, שהקדוש ברוך הוא עשה אותו, ברמה כזאת שזה לא יהיה דליק. והוא אדרבה עוד מכבה. מי עשה את כל הדברים האלה? תגידו, משוגעים פה. מטורפים פה, מה הולך כאן, מה? אף אחד לא עוצר להגיד, בוא נה, יו, אימאלה, אני נבהל, אימאלה, איזה עוצמה, למה? אני צריך להגיע לפרה אדומה כדי לא להבין את הקדוש ברוך הוא. תגיד, כשאתה רואה את הברקים, אתה מבין את הקדוש ברוך הוא? כשאתה רואה את הבריאה, אתה לא מזדעזע? איך?